היי, קוראים לי חן, הגעתי לאלעד אדר בקשר לייעוץ עסקי. אחרי זמן מה שראיתי את הסרטונים שלו ביוטיוב ובפייסבוק. בהתחלה חששתי מהתהליך, לא ידעתי איזה עבודה יעשו איתי, מה תהיה האיכות, אבל אני חייב לציין שזה צוות של מקצוענים, גם היועצים, גם הקמפיין והשיווק שלהם, והם הורידו לי את תקציב הפרסום לרבע, ועדיין הכפלתי את המחזור פי 2, וזה מחזורים של 6 ספרות. אני ממליץ בחום, נתנו לי המון ביטחון עצמי, המון כלים חדשים שלא ידעתי עליהם, והמון דרכים אינסופיות כיצד להצליח ולהתקדם בעסק שלי. אז אני ממליץ בחום.